דוקטור ורד סקל, שמענו שלוש הרצאות שהן בעצם שלושה מקרי בוחן של ההשפעה הקולוניאלית הצרפתית, פעילות בחסות או תחת השפעה של המשטר הקולוניאלי הצרפתי. יש לנו כמה דקות לשאלות, הערות. נתחיל. מוטי, דוקטור זלקין, בבקשה. תרים את קולך, אולי. הדבר הראשון על דוד ביטון. כשאני קורא את מקור מספר ה' שלך, בסופו, התחלת בשאלה מדוע הוא מודה לשלטון, אבל קריאה צמודה של המשפטים האחרונים, נדב לי בא להרים דגל ישראל, לקבוע בתי דיני ישראל בכל עיר ועיר, ולקבוע להם פרס קבוע מדי חודש וחודש. כלומר, השלטון יוצר מצב, אופציות כלכליות חדשות לאליטה הרבנית. לדעתי זה קריטי כדי להבין את הסיפור כולו. מה, אי אפשר להסתכל על זה רק בהקשרים, בוא נאמר, האידאים של העניין או הפוליטיים של העניין, יש פה גם הקשרים כלכליים חשובים מאוד. הערה שנייה לדוקטור סקל, אני חושב שאנחנו צריכים תמיד לשים לב היטב גם לתודעה של מה שאת קראת, לא יודע אם קראת מוכפפים, כלומר, האנשים שפונים בשאלות אל הרבנים האלה. אני אדגים, באימפריה הרוסית משנת 1837 אין יותר מעמד לרב, מה שהם קראו שם הרב הרוחני או הרב הדתי, רק מה שהיה מכונה הרב מטעם. בבת אחת, מספר עצום של רבנים, בכל רגע נתון קרוב ל-2,000 רבנים, נותרו בלי, לכאורה בלי סמכות. החוק קבע שגירושים ונישואים וכל הדברים האלה מותרים רק למה שמכונה הרב מטעם. והנה, מאותה נקודת זמן ועד המהפכה, כן, הבולשביקית, העולם הרבני ממשיך לפרוח. ממשיך לפרוח, הוא פוסק, הוא מתנהל מול הלקוחות שלו. הלקוחות שלו הם אותם יהודים שבוחרים במודע לפנות אליו ולא אל הרב הרשמי או הרב מטעם. הבנתי שיש גם מקבילה באלג'יר מהסיפור הזה, כשיש פה משחק עדין כזה. כלומר, אנחנו צריכים לשים לב לך, כלומר, לשאול את עצמנו לא רק מה תפקידו של הרב הפועל בעניין, אלא של כיצד מקבלים את זה הלקוחות, כלומר, אותם אנשים שהוא מהווה עבורם סמכות. תודה רבה. אני רק מציע, אני רואה לפי הידיים המורמות, שכל אחד יאמר בקצרה את הערתו. אתם תרשימו לעצמכם ואחר כך תגיבו. חננאל, בבקשה, פרופסור חננאל מק. בקצרה, טוב, בבקשה. בקצרה, ורד, שתי הערות שאלות אלייך. הראשונה, לא הבנתי בדיוק את עניין הגט לחתן או לגבר. את דיברת על, גבר, על גט לגבר, אולי אני לא הבנתי. אז אם תביא את השאלה הזאת, עודה לך, זה עלי. ב', שאלה היסטוריה כללית יותר. ב-1870-71 עברה צרפת מהפכה גדולה מאוד פנימית. צרפת בעצם נפלה בפני הגרמנים, נפוליאון השלישי נעלם, וצרפת הפכה לרפובליקה. אני שואל באיזה מידה המהפך הזה, הפנים צרפתי, משפיע גם באלג'יריה, ממש באותה שנה. זאת שנת האדיקט של חמייקי שמענו, ושנה אחרי כן הכל מתהפך שם בצרפת. אוקיי, פרופסור, נלך לפי הסדר, דוד גייג', ניתן לפניך. שתי שאלות קצרות, שאלה לדוד, שבאמת, בהמשך גם לדברים שאמרה ורד, רציתי לשאול בעצם למי הרבנים כותבים את הטקסטים שאתה הצגת, כי אני חושב שזו באמת שאלה שהיא חשובה להישאל בעקבות הדברים שהם אומרים. ודבר לגבי ורד, החלק שדיברת על הטריטוריאליות של הטקסטים, מכיוון שהרב עונה בעצם לטקסטים שמגיעים ממרוקו, ואז בעצם את רואה את זה כפן ערביות, ואני תוהה האם פה זה כבר לא איזושהי קריאה אולי קצת קיצונית מדי של פוסט-קולוניאליות. הקריאה פוסט-קולוניאלית אולי קצת מוגזמת מהבחינה הזו, כי השאלה היא מה המטרה של שוטים מהבחינה הזו. פרופסור ירון הראל. גם הערותיי הם לוורד. לגבי הניסיון למצוא קשר בין שנת הופעת הספר לבין עוד שזו אותה שנה, כדי אלג'ירים מקבלים את האזרחות הצרפתית, הספר נתפס בליבורנו. סביר להניח שכתב היד שנתיים קודם כבר נמצא בליבורנו. זאת
אומרת שאנחנו לא יכולים לחפש את הלינקג' הזה בין שני הדברים. וגם אני מצטרף כאן לדוד בעניין שאת רוצה לראות בהתעלמות מן הגבולות הטריטוריאליים, סוג של התנגדות. תראי, גם היום רבנים בארץ עונים על שאלות בתפוצות, ולהפך. זאת אומרת, מאז ומעולם, העולם של תלמידי החכמים היה אקס-טריטוריאלי, הוא מעבר לזה, הוא הרבה מעבר לזה. הגבולות המדיניים לא מעניינים כאן, אלא רק השאלה ההלכתית נטו. תודה רבה, פרופסור אייל ג'ינר. תודה רבה על מושב מרתק והתחלה מצוינת לכנס שלנו. יש לי גם הערה קטנה לברד. אם הבנתי נכון, הטענה העיקרית שלך שהמצב הקולוניאלי יצא איזשהו גיוון משפטי והרבה מאוד יכולת ליהודים בעצם לתמרן בין בתי הדין השונים. אז פה רק אולי כדאי לדייק ולומר שבעצם גם השיטה העות'מאנית אפשרה את זה במידה רבה, והגיוון המשפטי במדינה העות'מאנית הוא להפך, המדינה המודרנית ניסתה להגביל אותו. אולי רק דוגמה אחת קצרה, השאלה של ירושת בנות. יש לנו לא מעט מקרים של בנות יהודיות שניגשות לבית הדין השרעי ומבקשות לקבל שם את חלקן בירושה, מתוך ידיעה שהחוק השרעי מאפשר להם מחצית מהאחים, בעוד החוק היהודי שולל מהן לחלוטין. כך שהיכולת לתמרן למערכות משפטיות, אני חושב שזה אחד הדברים שמאפיינו את המשפט העות'מאני, שהיה רלוונטי גם לאלג'יריה. תודה. פרופסור נחם אילן, ואני חושב בזה נסיים וניתן לדוברים לענות. כן. אני אראה שתי הערות. הערה ראשונה, שבכל ספרות השורות, אני חושב שראוי להבחין בין שני שלבים. השלב הראשון הוא שלב המענה, זאת אומרת ששואל מוגדר, פונה למשיב מוגדר, הוא מקבל ממנו תשובה, וזה עניין אינטימי, והדבר האחר, והוא החשוב יותר, זה הפרסום של הדברים, ובעצם העמדת מסד נתונים לרשות המלומדים המשפטיים. זה קהל היעד של ספרות השו"תים, כדי שיוכלו לעשות את זה שימוש בהמשך. ההערה השנייה היא שעם כל המינוח הפוסט-קולוניאלי, אני מציע להשתמש פה גם בשני מונחים שטובים לפני הכיבוש ואחרי הכיבוש. אני חושב שראוי להבחין בין מנהיגות פורמלית למנהיגות לא פורמלית. וספרות השו"ת כמו מובהקת בכל מופעיה לשימוש במנהיגות לא פורמלית. ומנהיגות לא פורמלית היא תמיד הרבה יותר משפיעה והרבה יותר חזקה ממנהיגות פורמלית, בעניין המחויבת לא לגבולות פוליטיים, לא לגבולות גיאוגרפיים ולא לגבולות משפטיים. תודה. תודה רבה. בבקשה. תתחילי. ורד, בבקשה. יש לי רשימה ארוכה שלו. Ladies first or above first. מבחינת שנת ההוצאה, זה קצת מזכיר כמו הוצאה של מאמר לאור, אני חושבת שגם גם ב-68 זה עדיין אמירה חזקה, כי התהליך כבר מתרחש. כלומר שהתהליך של הדחיקה של הרבנות, כי באלג'יריה בתקופה הזאת אפרופו לא הייתה לפני התקופה הצרפתית רבנות פורמלית, היו רבני קהילה שמונו על ידי הקהילה היהודית. פה אנחנו בניגוד לממשל העות'מאני, שהיהודי יכל לפרוץ החוצה, ללכת לבתי משפט אחרים, אם הוא רצה, אבל אם לא, אוטומטית הוא היה מוכפף לקהילה שלו, נוצרת מערכת יהודית מתחרה. וזה הייחוד הגדול של אלג'יריה, וגם של אלג'יריה הצרפתית לעומת אלג'יריה העות'מאנית. ואני חושבת שזה גם האתגר, אפרופו לענות לכמה מהשאלות, שהצרפתים בדיוק באו להרוס את האקלים העות'מאני, שאמר, יש לקהילה את הסמכות שלה, אתה כפוף אליה, אלא אם כן אתה פונה אחרת. והסיטואציה הייחודית הזאת, שמשטר זר בא ומרסק באופן פעיל את הרבנות הבלתי פורמלית, מכריז נגדה מלחמה, ואומר, אני אקים לכם משטר יהודי מתחרה, זה נקודה אלג'יראית מרתקת מהבחינה הזאת. ואני חושבת שהיא כן שווה את ההדגשה הנוספת הזאת. בנוגע לטריטוריאליזציה, זה בדיוק אותו דבר. ברור ששו"תים מודדים ברחבי העולם היהודי. הצרפתים בדיוק ניסו לשים הדבר הזה סייג, להגיד, יש רב לקונסיסטואר מסוים, אתה שייך לחלוקה גיאוגרפית מסוימת, ושם הצלחה עוד צריך להישפט. וכשהרבנים ממשיכים, מה שנראה לנו טריוויאלי, כמו לשלוח שוב ממקום למקום, או כמו לכתוב גיטין והכל, אני רוצה להגיד שצריך גם לקרוא את זה לאור ההשקפה הזאת, שיוצאת בדיוק כנגד כל מה שהצרפתים באו לרסק. אז אני חושבת, זו שאלה של איפה שמים את הכפתור של הווליום, אני חושבת, מהבחינה הזאת. אז אני חושבת, בנוגע לגט, אתה רוצה רגע
להזכיר לי מה, מה בדיוק? דיברת על גט לחתן. לא, לא, שהוא יכול היה לקחת אישה שנייה. של לשחרר אותו מהאישה הראשונה, התכוון. שיכול לזה הכוון, לא גט. אוקיי. אז אני חושבת שדיברנו, דיברנו גם על השוט אולי והקהל קוראים שלו, אם אני לא טועה, אז אני כבר לא זוכרת מי שאל את השאלה. אני רוצה להבהיר שזה בדיוק העניין של הוולונטריזציה. אני חושבת שזה בא ממך, שאנחנו, זה בדיוק מחזק את דברה, שזה תהליך של וולונטריזציה, שאם לפני המשטר הצרפתי, או אם נסתכל על המקום ברוסיה, היו חייבים לפנות לרב הקהילתי, כי זה כל מה שהיה. אם היית רוצה גט, היית רוצה גט, היית חייב לפנות אליו. מהרגע שהמנגנון הזה נשבר, אני לא חייבת ללכת לרב הקהילתי. יש לי אופציות, וזה בדיוק מה שהליברליזם עושה. הוא מייצר וולונטריזציה של הדת, כי אם אני לא רוצה, אני יכולה להתחתן בנישואים אזרחיים ולהתגרש בנישואים אזרחיים. זה עונה לשאלה, מי בא, מי הקהל לקוחות? רק מי שרוצה. נוצרת לנו קהילה וולונטרית, בניגוד לקהילה שהיו לו יכולות אכיפה שמעבר להן, שזה בדיוק התוצר הליברלי שאומר, מצוין, אם אתה רוצה להתגרש אצל הרב הזה, אז אתה הולך אליו כי אתה רוצה. לא כי אתה חייב. אני רוצה לטעון שזה מייצר מערכת יחסים הלכתית שונה ממה שהיה קודם, שבירת המשטר הישן. אני מקווה שזה סוג של אחר של תשובות. תודה. תודה. מוטי, לגבי העניין של שכר, אז באמת אחת השאלות, האם יש פה רבנות מטעם? אני חושב שלא. זאת אומרת, זה שרב... אתה יודע, גם הרב הראשי לישראל מקבל שכר מטעם הערכאות. זה מגביל אותו. זה נכון, זה מגביל, אבל זה גם מחזק אותו. זאת אומרת, אפשר להתבונן, אם אנחנו טהרנים, אז אנחנו נגיד כל מי שמקבל שכר, כמו כמה גישות חרדיות, הוא בעצם רב מטעם. גם אם כשהוא יפסוק, הוא לא יפסוק מטעם. אז אני חושב שזה בדיוק מה שניסיתי להציג פה, איזה משהו שצריך לבחון אותו על פי... הרבה קנה מידה. אחד מהם הוא השכר. דרך אגב, רבי שלום, שדיברתי עליו, כשהוא מגיע לירושלים, הוא מקבל משכורת כפולה, פנסיה, מממשלת מרוקו. שזה המדהים שהחבר'ה האלה לא עולים לפני גיל 70. מתי הם עולים לארץ? בגיל 70. למה? כי הם חכים לפנסיה המרוקאית. אולי עוד סיפור, רבי, כשהצרפתים ממנים את רבי רפאל אנקאו לנשיא בית הדין הגבוה לערעורים, הוא מתבייש מרבי שלמה אבן דנן, רבה של פס, הרעבד, בעצם היא הרבירה לפני הפרוטקטורט, ואז הם עושים הסכם. הוא עושה איתו הסכם, רבי רפאל אנקאו, שהפער בין משכורתו כרעבד למשכורתו כסגן הרעבד, באופן לא רשמי, זה סוג של התנגדות, נניח שהם מתחלקים בפער הזה שווה בשווה, ואז הם פותרים את הבעיה של ההיררכיה שהצרפתים יצרו. אז אני חושב שהעניין של שכר הוא באמת חלק מהסיפור, אפשר לדרוש אותו לגנאי ואפשר גם לשבח. לגבי למי הרבנים כותבים, שיש איזשהו מודל של חמש קהילות שצבי זוהר, בלי ואבי סגי פיתחו. לא, הם לקחו את אנדרסון. אנדרסון, אוקיי. אז בסופו של דבר, כשאתה כותב שוט כמו קרם חמר או תבואות שמש, מי שיכול לקרוא את זה, זה בעצם רק תלמידי חכמים. והם קהל היעד, בסופו של דבר. אז אני חושב ש צריך להסתכל גם על זה כך. אני רק אגיד הערה לגבי הפן מגרביות. אני חושב אני עם ורד בעניין הזה, ששימו לב שבאלג'יריה רוב החכמים הגדולים במאה ה-20, בסוף המאה ה-19, זה חכמים מרוקאים, שעדיין לא נפגעו מהקדמה, הם עדיין המסורתיים, למרות שהקהילות באלג'יריה יכולות לבחור גם רבנים מודרניים שבאים מצרפת או שהם פרי האסכולה החדשה. ובמקרה של רבי יוסף מסס בטלמסן, כן, אחרי רבי חיים בליאך, הם מביאים איזשהו רב צרפתי, הם רבים איתו, הוא גורש, ואז הם הולכים, מזמינים את הרב ממקנס האורתודוקסית כדי שיהיה הרב שלהם. עומדים רבנים אשכנזים שמגיעים מצרפת בעצם
נכון, בדיוק, יש פה התנגדות כפולה, זאת אומרת, אוקיי, אז אני חושב שבמובן הזה, אני כן חושב שיש פה פן מגרביות, ובעצם אנחנו יכולים לראות את זה בוויכוח סביב תחינת חיתים לפסח, שהוא חובק את כל המגרב ומגיע עד לארץ ישראל. אפרופו קרם חמר, זה הדפוס של אליהו בן המוזג, שהוא שורשיו ממרוקו, ושם הם, ויש קשרים בין משפחת אנקאווה למשפחת בן המוזג. אז זה כל הדיפוזיות, או ה, לא יודע, הלומינליות של הגבולות. תודה. אז באמת, תודה רבה לחברי המושב, על מושב מרתק. מי אמר שניסוח של קולוניאליזם ופוסט-קולוניאליזם זה נשמע קצת משעמם? תראו כמה היה מרתק כל הסוגיה וכל המפגש הזה.